שלום, שמי דליה אלת, ואני מדריכת הורים במכון אדלר. אני רוצה לשאול אתכם משהו. תגידו, למה אנחנו כועסים על הילדים? מה קורה לנו שם? ואיך זה נראה? שלא תבינו לא נכון, זאת לא הולכת להיות שיחה על זה שאסור לכעוס. נהפוך הוא. הכעס הוא רגש לגיטימי, בדיוק כמו אהבה, שנאה, קינה, פחד. אבל ילדים לפעמים מוציאים איתנו את הכעס ככה, שזה נראה, נראה לך? תחזיר את זה מיד למקום. למה? למה חטפת לו את הטרקטור? הוא שיחק כל כך יפה. למה שפכת את זה? מה, חסרה לי עבודה? עוד ארטיק? את באמת צריכה עוד ארטיק עכשיו? תלכי מיד למקלחת. הרבה פעמים אנחנו מוצאים את עצמנו כועסים על הילדים, על עצם זה שהם רוצים משהו שאנחנו לא מוכנים לתת. אני רוצה שהוא ילך לישון, והוא ממש חייב לראות עכשיו עוד פרק של בובספוג. ואם לא, המחאה נשמעת עד השכנים. אני רוצה כבר לחזור הביתה מהגינה, והוא מבחינתו עוד לא מיצה את הקשר עם הנדנדה. אני רוצה שהוא יאכל ארוחת ערב בריאה, אבל הוא ממש חייב את הממתק שלו עכשיו. בואו נכבד רצונות. רצונות של שני אנשים, אחד גבוה והשני נמוך. זה הכל. הרצון של הילד הוא שווה ערך לרצון שלי. שימו לב, להבין, לקבל, כשהילד רוצה משהו אחר מאיתנו, זה לא בהכרח אומר להסכים. זה רק אומר להבין שהוא רוצה אחרת. זכותו לרצות אחרת. חשוב שנבין את ההבדלים בינינו לבין הילדים. אחד התפקידים שלנו, כהורים, זה להיות המבוגר האחראי בבית. זה שהוא בעל הסמכות. ובעל סמכות זה לא אומר להציב גבולות מהבוקר עד הערב. זה לא אומר להניש את הילד כשהוא עשה משהו שלא מצא חן בעיניי, ויום למחרת, אני לא מעניש אותו על זה כי קמתי במצב רוח טוב. הורה סמכותי הוא מישהו שאפשר לסמוך עליו. הוא כזה שסומך על עצמו, שיודע מה הוא עושה, וגם אם לא, הוא לא מתמוטט מזה, כי יש לו דרך, איזושהי דרך, והוא הולך בה עקבי וברור. ברור לעצמו ולילדים, ועקבי כי הוא דבק בדרכו. להיות ילד. להתנהג כמו ילד. אמרה לי פעם אמא, יש בעיה עם הילדה. היא מאוד מאוד ילדותית. שאלתי אותה רגע, בת כמה הילדה? היא אמרה לי, הילדה בת 4. אמרתי, מעולה. הילדה עושה את תפקידה. עכשיו רק נשאר שאנחנו נעשה את תפקידנו כראוי. לסיום, במקום שבשעת כעס על הילד, יהיו בבית שני ילדים שרבים, כדאי שנחזור למהות התפקיד שלנו, ושיהיה אחד שמתנהג כמו ילד, והשני, מבוגר אחראי, שממלא את תפקידו. תודה.